איך אני מתרגשת, חיים שלי, אחותי היפה. טוב, אז זה לא פודקאסט, אני לא קוראת לזה פודקאסט, כי אחד כבר נעשה אצלי בצד. זה איזשהו פלטפורמה, זאת פלטפורמה שהולכת ללמד נשים, כי כבר התחלתי פעם אחת לבד, אז עכשיו אני רוצה להביא מומחיות אחת אחרי השנייה, לאינטואיציה, אינטואיציה נשית, ובחרתי היום להביא את המלכה של האינטואיציה, אחותי הגדולה, סליחה, אני מתרגשת, אז אני נוגעת במיקרופון. אז תכף אני אשאל אותך מי את, ותספרי לנו, אבל אני אגיד לכם שהפרק הזה הולך, הסאונד הזה שאתם הולכות לשמוע עכשיו, מי שצופה ביוטיוב אז תצפה, וזה הולך לתת לכם פשוט נקודת מבט שונה על אינטואיציה, ועל למה בכלל אנחנו צריכות ללמוד את זה, מאיפה זה בא, מה זה הפחדים, למה להרגיש, למה לא להרגיש. זה כאילו הסורס. אני רוצה לגעת היום בשורשים, ובגלל זה הבאתי אותך, אחותי הגדולה והמושלמת. נועה פז. טוב, אז אני רוצה לשאול אותך בשלב הראשון, אני לא רוצה שתגידי, לא, אני רוצה שתגידי, מי את? לא מה את, מי את? כן. בכל מקרה לא נראה לי שהייתי אומרת, מה? אני נועה. אבל זו שאלה ממש יפה, כאילו, את מתחילה ישר עם שאלות יפות. אז קודם כל, אני ממש שמחה שקראת לי להיות פה. חיים שלי. גם כי אני חושבת שזה ממש מרגש אותי לדעת שאת רואה אותי ככה, בתור אחותי הקטנה, וגם בכלל, אני חושבת שזה אומר שעברתי, כאילו, דרך משמעותית. אז מי אני אגיד שאני נועה פז. אני יכולה להגיד כזה, בת כמה אני ומאיפה אני, ואני חושבת שאני אבחר להגיד שאני בחורה, אני תופסת את עצמי כאדם או אישה מאוד אמיצה. אינטואיטיבית. כן, אינטואיטיבית, ושאפשר להגיד שלקח לי זמן, אבל מצאתי את הקול שלי, אולי באיזשהו מסע, תמיד אתה בסוף מוצא את הקול שלך, כאילו, יש שלבים אולי, אני אגיד את זה, בלמצוא את הקול שלי, וכמה הוא מדויק לי ובהיר לי. אני גם, כן אגיד שאני עוסקת בהייטק בימים אלה, ושאני גם מוכשרת כמטפלת בכתיבה, וגם יש לי ספר, אני גם סופרת, אני עובדת בימים אלה על ספר אחר, אבל יש לי ספר שהוא ספר ילדים, ואנחנו עכשיו נדבר עליו. נדבר עליו גם, קוראים לו בארי גיבורה. ואני אגיד שאני אחות לאחיות ובת להורים, ותודה לאל על כל אלה. חיים. ועוד הרבה דברים. טוב, אז אנחנו יכולים לדבר על שבחה של נועה בכל השעה הזאת שתהיה מולנו, אבל אני לא רוצה את השבח שלך כמו את מי שאת, משפיע על העולם, על החיים, עלינו כמשפחה, על החיות שלך, על הסביבה שלך, על חברות שלך. ואני כן אתחיל מהספר, אז אני אציג אותו כאן, ואני אגיד שכל מי שהיה לקוח שלי עד לפני חצי שנה, קיבל את הספר הזה אליו הביתה, ובעצם הספר הזה לא סתם נוגע בילדים, באנשים, לא סתם בחרתי אותו, ולא סתם בחרתי אותו גם לדבר עליו היום, כי אני מרגישה שלאינטואיציה שלי, כל הזמן יש איזה קול מפריע, קול מציק, שכל הזמן מציק לי. אוקיי. והוא הפחד. הפחד מלעשות דברים, הפחד מלגעת בדברים. והרגשתי שהספר הזה, אני זוכרת איך כתבת אותו, אני הייתי ליד המסע הזה של הכתיבה, ואני כל הזמן לא הבנתי מה את רוצה, כאילו היא כל הזמן שרבטה ושינתה, והלכה וחזרה, ועוד שיחה, לא, תקשיבו, זה סוף חדש, יש סוף חדש, ואני לא, תמי כבר, תוציא את זה החוצה. כאילו זה גם היה טוב כל הזמן, אבל כל הזמן זה היה הפך להיות עוד טוב ועוד טוב ועוד טוב, עוד יותר טוב, וכשאני מסתכלת על הספר היום, בנקודת מבט ההורית שלי, ואחרי כל מה שעברתי בדרך עם העסק, עם הילדים, בלה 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 בלה, אני כאילו אומרת, לא יכלת, זה כאילו בורא עולם, כתב איתך את הספר הזה. לגמרי. והשאלה הראשונה, תקשיבו, אני באתי כפרה כמו כיתה א' מוכנה, אתם לא מבינות, כאילו עשיתי שיעורים. אז שאלה ראשונה שאני מניחה שרוב מי שתשמע את הפרק הזה, היא אימא. אבל למה דווקא בחרתי אותך? אז נכון שאת עדיין לא אימא, אבל בכל זאת את נגעת בהמון, המון, המון אימהות.
עם הילדים שלהם, עם וילדים. הספר הזה, בילדים, בעיקר בילדים, אבל גם אימהות. נכון. ואני חושבת שמה שעשיתי עם הספר הזה, זה נגעת בילד פנימי של כל אחד מאיתנו, גם בילד אמיתי וגם בילד פנימי של כל אחד מאיתנו. וזה מעלה אצלי בסוף איזושהי שאלה עמוקה כזאת, עם אינטואיציה, האם בכלל אינטואיציה זה משהו שלא קשור לאימהות? כאילו אני לא צריכה להיות אימא כדי שתהיה לי אינטואיציה אימהית. זה משהו מולד או בסיסי שיש לכל בן אדם ולכל אישה. את מתחברת לזה? את חושבת שזה נכון? שאינטואיציה זה משהו מולד? זו שאלה ממש יפה, ואני חושבת שכדי לענות עליה, אני שנייה צריכה ללכת לסיפור עם הספר, באמת. כן. אז באמת אמרת, כאילו עשיתי שרבוטים ושיניתי וזה וזה, וזה ממש מדויק, אני חושבת שגם את ליווית אותי במסע הזה, וגם בעיקר מי שקרוב אליי, וזו נקודה טובה. הסיבה שהספר קיבל שינוי, בסופו של דבר היה סוף אחר, זה כי כשאני כתבתי את הספר, כתבתי אותו כאילו פעם אחת, וכשקראתי אותו, משהו לא עבד לי בבטן. זה לא עבד לי. אני הרגשתי ואני לא אדבר על הסוף הקודם, כי זה לא העניין, אבל אני הרגשתי שמשהו לא נכון במה שכתבתי, בסוף שלו. באיך שבסוף בארי מקבלת את הפתרון לפחד שלה. זהו, אז תספרי לנו בקטנה, כאילו רק על מה הרעיון. הרעיון של הספר. קודם כל אני אתחיל מזה שהספר הוא בעצם עוסק בתקשורת בין הילד לאמא שלו, ספציפית בספר, כמובן גם האבא נוכח בסיפור, וכמובן שגם יש משמעות לזה שהאבא הוא חלק מזה, אבל רגע ספציפית אני בחרתי דווקא להתפקס בקשר בין בארי לאמא שלה, ובאיך בארי מתמודדת עם הפחד באמצעות התקשורת מול אמא שלה. כמובן, התקשורת של אמא שלה בחזרה אליה. כן. ואני אוסיף על זה את זה שזה מה שלא עבד לי באינטואיציה. ועוד שנייה אני אגיע לשאלה שלך, ואני אתחיל מזה שהרבה אנשים שאלו אותי, וזה ממש עונה על השאלה שלך, הרבה אנשים שאלו אותי, תגידי, אבל את לא אמא. כאילו, איך כתבת ספר ילדים? וגם, מה גרם לך לעשות את זה? אז במה גרם לך, כאילו, אני חושבת שזה היה שילוב של, כאילו, 7 באוקטובר קרה, ונורא רציתי, נורא הרגשתי את זה בעצמות שלי, שאני צריכה להביא משהו לעולם שיעזור. כן. לא הייתי במילואים, כי לא היו צריכים אותי, אז באמת זה נראה לי מה שכאילו כזה הוציא את היצירה שבי, ואני חושבת שהדבר השני זה באמת המקום הזה של, רגע, גם אני הייתי פעם ילדה, וזה מתחיל לענות על השאלה שלך, אבל כששואלים אותי איך כתבתי ספר ילדים שאני לא אימא, אז אני תמיד אומרת, אבל גם אני הייתי פעם ילדה. את יודעת מה רצית לשמוע אולי? לגמרי, גם אני יודעת מה רציתי לשמוע אולי, גם אני יודעת מה אני צריכה אפילו היום, כמבוגר, שהוא גם מכיל ילד. כאילו, בכל אחד מאיתנו, אפרופו הילד הפנימי הזה, הילד הפנימי קיים, אפשר לקרוא לזה במלא שמות, אוקיי? אבל אני רגע בוחרת לקרוא לזה הילדה הפנימית או הילד הפנימי, מה שהיינו זקוקים לו בתור ילדים, זה גם מה שאנחנו זקוקים לו היום, הוא פשוט נראה אחרת ומרגיש אחרת, וככל שנתחבר ונתקרב ונקשיב לקול הזה, אוקיי? נצליח גם להיות מסוגלים להגיד את זה בקול רם לעולם. אבל יש לי מלא קולות. יש לי כל הזמן מלא קולות בתוך הראש. איך אני יודעת להגיד, כי את אמרת עכשיו, את אמרת את זה בלי לשים לב, אבל את הרגשת את זה, הרגשתי משהו בבטן. נכון. יכול להיות שזה לא תמיד יהיה קול כזה שמדבר איתי ואומר לי, נועה, זה לא הדבר הנכון. זה לא יהיה ככה, אבל זה יהיה איזה משהו שנרשם לי על הגוף כזה, שמציק לי, והוא יהיה האינטואיציה. איך אני אדע להרגיש את זה? זו שאלה ממש טובה. אני כאילו אגיד לך שיש קולות שהם קולות, כאילו יש כל מיני קולות, נכון? אני חושבת שיש תהליך שצריך לעבור עם עצמך, כדי לשמוע מהו הקול שלי באמת, אוקיי? יש הרבה קולות, את צודקת, ויש קולות, אני עוד שניה נדבר אולי על פחד, כי זה בדיוק זה, אבל אני רוצה רגע לדבר על קולות שהם דווקא לא קולות מפחידים, אוקיי? יכול להיות לי קול שאומר לי, קחי את העבודה הזאת, ויכול להיות לי כל... אני עוצרת, בא לי לעשות כאילו צילום מסך, טינג, צילום מסך לרגע הזה, כאילו אני מה זה מאושרת שאנחנו כאן ביחד, חיים שלי. אני אוהבת אותך. אני גאון, אתם לא מבינות, אני הבאתי לכם מומחית בתחום. נו. אני מקווה שאני אעמוד בציפייה. אז אני אתחיל מזה שיש הרבה קולות שיכולים להיות לי, ויכול להיות שאני
עומדת מול עבודה חדשה, ואני אומרת, מצד אחד, בא לי את העבודה הזאת, היא יותר קרובה לי לבית, היא מביאה לי יותר כסף, היא לא משנה, ויכול להיות שאני מסתכלת עליה מהצד השני, ואומרת, רגע, אבל כאילו, כל הדברים האחרים שלא עובדים לי בה, אני לא מתה על הבוס שם, ואני לא... שימי לב שכל הדברים שאמרתי לך הם שכליים, אוקיי? כל הדברים שאמרתי עכשיו... זאת אומרת, הצידוקים או התירוצים בדיוק, הם... ללמה כן והלמה לא, זה שכלי. אוקיי. בבטן שלי, כשאני אצליח להקשיב לקול הפנימי שלי, ללמה אני באמת רוצה את העבודה הזאת. אני שנייה לקחתי עבודה כדוגמה, אבל זה יכול להיות מלא דברים. למה אני רוצה את הטיול הזה? למה אני רוצה את הפודקאסט הזה? למה אני רוצה, אוקיי? הדבר הזה הוא תמיד, כאילו, הצידוק הפנימי, שוב ככה אני רואה את זה, אני אומרת רגע את תפיסתי, הוא איך זה מרגיש לי, איך אני מקשיבה לבטן, זה לא קולות כאן, יעל, זה לא קולות בשכל, כן. זה איך זה מרגיש לי, ואני רוצה שתדעי שגם פחד, לפעמים הוא קול טוב, אוקיי? יכול להיות שהבטן שלי רגע מפחדת, כי אני לא נמצאת מספיק, אני לא במקום המפותח מספיק, כדי לעשות את הצעד הזה, וזה בסדר, ואני צריכה לתת מקום לנשמה שלי, לנפש שלי, להגיע לשם. אבל אז יבוא הכל, כאילו נכון, אני ואת דיברנו המון על הפחד, אני אולי אכניס אותם לתוך השיח על הפחד, שאני עכשיו פחדתי לעשות את הדבר החדש הזה, ולדבר בכלל על אינטואיציה, וכאילו מאיפה אני, מה אני יודעת, ולפתוח סדנאות של אינטואיציה, יאללה, שבי, זה הכל. נכון. שבי בבית. כן. אבל בפנים אני מאוד רוצה. נכון. ואז אני כל הזמן באתי אלייך ואמרתי, אין, אני משתיקה אותו, אני אומרת לו, שקט, לך לישון, אתה פחד מפריע לי. כל הזמן עשיתי לו את זה. כן. כי חשבתי, ממש, אבל זה כאילו, כמו צמצמתי חלק בי, וגם חשבתי שהוא מפריע לי. לא הבנתי איך הוא יתרום לי, וגם אני יכולה להגיד לך שעד כה, אני לא כל כך מבינה איך זה יתרום לי, אבל אני באמת סומכת עלייך. משהו בקול הפנימי אומר לי, תשמחי שנייה על נועה, ותקשיבי לה, כי אני מתחברת, אני מבינה מה את אומרת, אבל זה לא יושב לי, את יודעת מה? אני יודעת את זה, אבל אני לא מבינה את זה. כאילו, אני מבינה מה את רוצה. לא, אני אגיד את זה אחרת, את יודעת את זה, את לא עד הסוף נותנת לעצמך להרגיש את זה. אני פשוט מתמסרת למה שאת אומרת, אבל אני מרגישה שבסוף פחד הוא דבר שאותי באופן אישי משתק, עוצר, לא נותן לי להתקדם. אז איך אני יכולה לעבוד איתו ביחד? אוקיי, מהמם. יואו, זה מטורף, אני ממש רוצה להגיד לך שכאילו, זה כאילו מדהים כמה זה מתחבר לספר, ואני הולכת לעשות מבנה רגע למה שאמרת, אוקיי? אם את מרשה לי. ברור. אז קודם כל, תודה שאת סומכת עליי, ואני ממש שמחה להיות הבן אדם הזה, ואני אגיד רגע שאת סומכת עליי גם כי... את סומכת עליי, כי את סומכת עליי, את יודעת שאני תמיד פה בשבילך. ואני תמיד פה בשבילך, בדיוק, אבל את גם סומכת עליי, כי אני חושבת שהקול הזה הוא קול שנמצא בפנים. אם הייתי אומרת לך משהו שלא היית מסכימה איתו בכלל, לחלוטין, היית מרגישה בבטן שזה כזה, אומייגאד, ממש לא נכון מה שאת אומרת, בדיוק לא היית יכולה להתחבר ולסמוך עליי. אני כן רוצה להגיד משהו על הדחיקה של הפחד, ואז על מה צריך לעשות עם פחד. אז את אומרת, אני דוחקת את הפחד, אני כאילו מרגישה פחד, הפחד אומר לי, אומייגאד, אל תעשי את זה. כן, איך את הולכת לעשות דבר כזה? באותה נשימה, את אומרת, אוקיי, מה אני אעשה? אני אדחוק את זה, אני אדחוק את כל הרגשות שעומדים מאחורי הפחד הזה, כדי להתנהג רגיל. ואז מה אני אומרת לך? אני אומרת לך, יעל, את דוחקת חלק מאוד מאוד חשוב שיש בך. בעצם החלק הזה הוא החלק שיעזור לך, ובואי נדבר על רגע דברים פרקטיים, טוב, רק כדי שיעזור לאנשים. כשאני מפחדת, זה גורם לי אולי להתכונן טיפה יותר. זה גורם לי אולי לבוא טיפה יותר מאורגנת, זה גורם לי אולי לעשות יותר חזרות, זה גורם לי אולי לחשוב רגע וחצי לפני שאני אומרת את המשפט הזה לאימהות האלה שיבואו לסדנות אינטואיציה שלך. כאילו, זה בסדר לפחד, יותר מזה. כשאני אבין למה אני מפחדת, אני אבין את הרגשות שלי ואת הדברים שמנהלים אותי, וככה אני אצמח. אני יכולה לעשות איתך על זה, את יודעת, כן. כאילו רגע שנקל פה. כן. מה גורם לך לפחד? למה, בואי נגיד זה ככה, מה זה הפחד הזה שאומר לך, אל תעשי את זה, לא יבואו? הפחד הם לא יבואו, אני קצת חקרתי את זה, שבעצם אני מפחדת מהתחייה, כאילו מן הסתם. אוקיי. כי אצלי יש משהו מאוד שורשי עם תחייה, אני לא יכולה להרגיש את זה, זה עושה לי כזה, כמו, עכשיו אני לא אמות, כן. אבל אני מרגישה כאילו אני הולכת למות. כאילו זה ממש כמו מוות שלי, שעכשיו תצאו לי תחייה כזאת פומבית, אני גם אספר לכולם שזה לא הצליח ואף אחד לא נרשם, לא יכולה לשאת את זה, לא יכולה לשאת את זה. אז יש פחד כאילו שזה הסצנריו שיקרה. מדהים. ואז מה אני כאילו משתיקה אותו?
אני אשתף מה אני משתיקה אותו, או רק מה אני מפחדת? רגע, מה זאת אומרת, מה אני משתיקה? תגידי. כאילו, איך אני משתיקה את זה? מה אני אומרת? מה את אומרת? לא, פעם כבר היו אנשים שנרשמו אליי, אני קיצונית, כן. זה מחשבה, תפסיקי לחשוב ככה, מחשבה יוצרת מציאות, אל תחשבי את המחשבות האלה. זה איזשהו משהו כזה של תחשוב טוב יהיה טוב, אבל בהארדקור, כאילו, אני לוחצת עליו. כן. ואז מה שקורה זה ששיתפתי את זה גם באינסטגרם, שאני פשוט חובה פחדים, חלומות, לילות קשים. ברור. כאילו, הכל מפחיד אותי, אני בחיים לא פחדתי מחיות, אני מפחדת מחיות, אני לא פחדתי מחיות, את מכירה את הילדות שלי? אני פשוט מפחדת מחיות ברמה, כמו ילד מפגר, כמו ילד ציפור, כמו מפגרת, באמצע הים עורב, אני אומרת להם, קומו, עורב, כאילו, מה מפחד מעורב? אוי, בדוק. ממש מפחדת, כאילו זה מתבטא בזה, ואז כאילו כשאני באה, ואז מה שאת נתת לי כטיפ כזה, זה כאילו כמו, תחבקי אותו, תעבדי ביחד איתו. כן, אז אני שנייה אגיד משהו, ואז אני גם אחבר את זה רגע לבארי. כן. אוקיי, אני מפרקת את שני הדברים שאמרת. בראשון אמרת, למה אני מפחדת? ואמרת, נתת כאילו ביטוי רגע למתחת לזה, למה יושב מתחת לפחד. כן. אז יש לי גם שיטה להגיד לך מה אפשר לעשות עם זה, אבל שנייה רגע לפני זה, הזיהוי, אוקיי? של אני מפחדת, נכון? את אומרת, אני מפחדת מזה שלא יגיעו, ושאני אצטרך לספר לכולם. שלא הגיעו. בעצם שני הדברים האלה, שימי לב, כן, הקיץ של אבי הסטייל, שני הדברים האלה הם דברים, שוב, לא נעשה לזה יותר מדי ניתוח פסיכולוגי, אבל כן נביא את זה כאילו רגע יותר פשוט. בסוף אני מפחדת מלהרגיש דחויה. אם אני דחויה, אז אולי אני לא שווה, לא אוהבים אותי, כן. נכון? ואם אני אצטרך לספר לכולם, אז לא רק שאני דחויה, עכשיו גם כולם יודעים שאני דחויה, נכון. וזה מגדיל את העוצמה של זה שאני לא מספיק טובה. יש לי רעידות שאת אומרת את זה. כן, אני לא מספיק טובה ואני לא מספיק שווה. ואז יעל, מה זה נותן? מה שאמרנו עכשיו, נותן לך ולכל בן אדם אחר שיעשה לעצמו את התרגיל הזה, להבין מה הוא צריך לחזק, אוקיי? את צריכה ברגע הזה, שוב, זה גם, חשוב לי להגיד, זה כאילו, ברגע אחד, זה באספקט אחד בחיים שלך, בסדר? כן. זה שאני מרגישה לא ראויה מול הדבר הזה, לא אומר שאני מרגישה לא ראויה לאהבה. באופן כללי. כן, באופן כללי בחיים, אז כאילו גם צריך לקחת את זה בפרופורציה, אבל רגע כאילו נגיד אני לא מרגישה ראויה לדבר הזה, ואני רוצה שנייה להגיד משהו על זה, זו קפיצה. אם עכשיו אני מדברת איתך על ייעוץ שינה ועל כל מה שעשית עד היום ועל העסק המטורף שהיה לך, אז היית ראויה, כאילו בקלות את מרגישה ראויה לכל הדבר הזה, נכון? את אומרת, ברור שאני ראויה. זה הכל שכאילו מצליח להתגבר על הפחד ולהגיד לו, סתום את הפה, יש לי רזומה. לא, כי גם עשיתי, עשיתי את זה, ראיתי במציאות, נוכחתי בעיניים, אנחנו אנשים בני אדם הם מאוד ויזואליים. אם ראיתי את זה בחיים שלי, זה קרה. מה שצריך לעשות זה לעזור לעצמנו לדמיין את העתיד, אבל רגע שנייה, כאילו, אז אני חוזרת רגע לזה של, המקום שצריך לחזק, זה המקום של, האם כאילו, אני ראוי, ויהיו אנשים שיבואו ויואבו, ואני ראוי לזה שיבואו ויואבו את זה. אוקיי? רגע, אני ראויה להצליח במקום הזה, ואני ראויה לזה שיואבו אותי, ואני ראויה לזה שיואבו את היצירה שלי. אפרופו, כל יצירה, כן? נכון. ובחלק השני של מה יגידו, אוקיי? שימי לב שזה גם מקום של לחזק קול פנימי. כן. מה זה מה יגידו? מי אלה שיגידו? כאילו שנייה רגע, מה שחשוב שנייה, זה לזהות איזה... אבל זה קצת, זה כאילו לא פייר, כי אנחנו יצור חברתי, אז מה זה מה יגידו? לא, כולם רוצים שאוהבו אותם, וכולם רוצים שיקבלו אותם בחברה. אבל האם כולם צריכים לאהוב את מה שאני עושה? זה בהכרח. ואיזה קולות הם קולות שחשובים לי? אני רוצה גם לומר, האם חשוב לי כל הקולות של כולם, או האם חשובים לי הקולות של האנשים הספציפיים שאני מאוד מעריכה? אנשים דומים לי, אוקיי? כן. האנשים שדומים לי, שעשו את מה שאני עושה, מהם אני כנראה רוצה לקבל הערכה והכרה, כן. בדיוק. ואני אגיד משהו על הדבר השני, ואני אתן על זה טיפ כאילו רגע. המקום הזה שאת אומרת, אני דוחקת את זה כי זה מרחיק אותי. קודם כל, אני רוצה להציע לך, וזה משהו שלקחתי מהספר של לייצר מציאות, לחשוב על ה-worst case scenario. מה ה-worst case scenario? הנה, אמרתי לך אותו. מהמם? אף אחד לא בא. ואז גם כולם ידעו את זה, ואז גם כאילו זה ייתן איזה ריח כזה של אף אחד לא רוצה להירשם, אז גם בבא בתור לא יבואו. מושלם. מדהים. ואז גם את תהיי ענייה, לא יהיה לך כלום, תגורי ברחוב, נכון, בואי נלך לשם, זה ה-worst case, זה לא ה-worst מה שאמרת, זה עדין. רחוב אני לא אהיה, אבל לחזור לבית שלי. לחזור לבית שלי ואבא, כן, כזה. אז כאילו, כל הדברים האלה, אני רוצה להגיד, שימי לב כמה זה לא הגיוני, נכון? כנראה שבדרך, עד שתגיעי לבית של אמא ואבא, יהיו לך
עשרות אופציות אחרות, נכון. עשרות פיבוטים אולי שתעשי לעסק שלך, או שתלכי לעבוד בתור שכירה איפשהו. כן. כאילו, יש מלא רגע סנריואים שיכולים לקרות. יש משהו בלהגיד את ה-worst case סנריו, אבל ככה, כמו שעשינו עכשיו, עד זה שאת מגיעה לרחוב, או לבית של אמא ואבא, שעוזר לנו רגע להגיד, שנייה, אני מה זה כאילו, אני בהגזמות של החיים. כן. ואז הפחד קטן, כאילו, אני רגע מדברת עם עצמי על הפחד הזה. שנייה, הגיוני באמת שאף אחת לא תבוא. כבר כשאת מסתכלת אחורה, ואת אומרת... אבל כאן, בגלל שזה משהו חדש... כן. תקשיב, את יודעת, אנחנו מדברות על זה ברמה העסקית, אבל אני רוצה שנייה ללכת לילדים. כאילו, כי אני רוצה שמי שתשמע את זה, היא בדרך כלל מפחדת על הילד שלה. כן. כשהילד שלי עכשיו צורח שעתיים, כן. ואני לא יודעת איך לעזור לו, ואני מפחדת שאני מזיקה לו, באופן, כאילו בחיבור למציאות, יש תחושה שאני מזיקה לו. אני לא יכולה, כאילו, את מבינה? זה כמו להגיד, כאילו, מה, אף אחד לא... כן, הוא עכשיו צורח. עכשיו בהשתקפות שלי אני מרגישה חרה של אימא, אני מתה מפחד, כל דבר שאני מרגישה שהזקתי לו, כנראה נתתי לו יותר מדי אוכל, עשיתי לו משהו, עשיתי משהו שהוא לא בסדר, ואז הפחד שלי מרחיק אותי שנות אור מהאינטואיציה, אני כבר לא יודעת מה לעשות, ואז אני מתחילה פק טלפוני, מי יכול עכשיו לפתור לי את הדבר הזה? הפחד מרחיק אותך מעצמך. כן, מהאינטואיציה, מעצמי. כן, מהאינטואיציה, פשוט לפעמים זה קצת, כאילו זה חשוב להגיד, את צודקת 200% במה שאת אומרת. אני לא יודעת אם הייתה לך פה שאלה, אבל אני אגיד הייתה לי שאלה, כאילו מה אני בעצם, איך אני יכולה לחבק אותו, את הפחד הזה, וגם לחיות עם העובדה שאני עכשיו פוגעת בילד שלי, שאף אחד לא נרשם לקורס שלי, שיכול לקרות, את מבינה? כאילו יש פה... אז שוב, הפוגעת בילד שלך, זה בדיוק המקומות שבהם דיברנו, זה פחד. וגם הפרופורציה יכול להיות. בדיוק, וזה ב-worst case, אני עכשיו לא נתתי לילד שלי מוצץ כשהוא היה צריך, וכנראה ואני מתחילה לפחד, כאילו, אומייגאד, זהו, מתחיל להיות לו זה. כשהוא יהיה גדול, 20 שנה של פסיכולוג, אני צריכה להתחיל לחסוך כסף, ואומייגאד, והוא יהיה ברחוב, והוא יהיה ילד, כאילו, וכל מיני מחשבות נוראיות שיש לנו. אז כאילו, שנייה, אני רוצה להגיד משהו על זה, המקום של הפחד, הוא מקום ואני אדבר על לחבק את הפחד ועל למה זה חשוב. כן. הוא מקום של, אם אני דוחקת בפחד, מה אני עושה? מתרחקת מעצמי. אני מסתירה מעצמי חלק ממה שיש בי. אני מסתירה מעצמי, אני כאילו אומרת, לא, זה קול שהוא לא נכון, הוא לא קיים, אוקיי? ואז מה שקורה לי, אני מתרחקת מעצמי, ואז כל הפעולות שלי במציאות, כולל מול הילד שלי, הן פעולות רחוקות. הן לא פעולות שאני עושה כי אני מחוברת לעצמי. הן לא פעולות שאני עושה כי אני מקשיבה לקול שלי. ואני רוצה להגיד לך, יעל, רוב האנשים היום, ככה הם חיים בחוץ. בגלל זה הם מחפשים קורסים. הם מגיבים. בדיוק. הם מחפשים כל הזמן בשכל, מידע, אוקיי? הם רוצים להזין את עצמם במידע. שוב, אני הבן אדם הראשון שיגיד שצריך להזין את עצמנו במידע. כן. אבל רגע, האם אני צריכה להזין את עצמי במידע כדי לקבל החלטות, או האם אני צריכה להזין את עצמי במידע כדי להרחיב את עצמי, אוקיי? להיות עשירה במידע, ובסופו של דבר, לנהל את קבלת ההחלטות ולהחליט מהבטן. זהו, כי המידע, לאסוף מידע ולאגור מידע, זה דבר נכון, שאנחנו מה זה מכבדות? אנחנו חושבות שהוא הכרחי, אבל עכשיו איך תנהלי את הסיפור הזה של... מתי את מדליקה את המתג הנכון? אמא, זה כאילו, זה כבר, אתה הופך להיות בקוקפיט של טייס, ואתה לא יודע על מה ללחוץ. נכון, כי אתה overwhelmed, ואתה גם, לא רק שאתה overwhelmed מכמות המידע, אתה גם overwhelmed מכזה, רגע, אז מתי להשתמש במה? רגע, אז עכשיו יש את שיטת הזה, ויש גם את השיטה הזאת. מה הכי נכון לילד שלי? איזה שיטה היא הכי מדויקת, בדיוק, והמצפון, והחרטה שלא עשיתי ולא זה, כאילו... ומתי המצפון והחרטה באים? כשלא הקשבתי לקול הפנימי שלי. ואנשים לפעמים מפספסים רגע את הדבר הזה, כי אני חושבת, רגע, בתור נשים, אני רגע מדברת רק על נשים, טוב? כי אני חושבת שאנחנו הרבה יותר אינטואיטיביות, והרבה יותר, יש לנו קול פנימי חזק מאוד. כן. כשאנחנו לא מקשיבות לקול הפנימי שלנו, ומישהי ברחוב אמרה לנו, שימי לו גרביים. אבל את יודעת שאת לא צריכה לשים לו גרביים, ושמת לו גרביים, כי לא נעים לך, את מרגישה, טוב, וזה, מה קורה לך? את אחר כך הולכת, וואי, למה שמתי לו גרביים? נו, זה עשה לו פריחה. איזה בסה. כן. אבל אם שמתי לו גרביים כי האמנתי בזה, אוקיי, אני שנייה מדברת על הדבר הכי פשוט. נכון. כי האמנתי בזה, וכי אני באמת חושבת שזה הדבר הנכון לילד שלי, כי בבטן שלי אני מרגישה שעכשיו זה מה שהילד שלי צריך, כי אני מחוברת אליו, אוקיי? אני מחוברת לעצמי, וככה אני מחוברת אליו. מה תגידי על זה, שמישהי לא שמה גרביים, אני הולכת על הסיפור הזה, יאללה. היא לא שמה גרביים, היא אמרה, זה הקול שלי. ואז מישהי העירה לה ברחוב, ואז היא לא שמה, עדיין לא שמה גרביים, היא חזקה,
אבל היא שונאת את עצמה על זה שהיא לא שמה גרביים, כי היא העירה לה. הבנת? כאילו, היא כמו מול חוץ, היא משחקת משחק שהיא סופר מקשיבה לאינטואיציה שלה, אבל בפנים היא עדיין במצפון, בחרטות, אז אני רוצה להגיד שזה תהליך, כי אני יכולה להבין את זה. אני יכולה להבין שאת החלטת החלטה, לא לשים גרביים, יצאת החוצה, כל מבחוץ אומר לך משהו אחר. אוקיי? זה לקחנו דוגמה מאוד מאוד שטחית, אבל בכוונה, והיא מושלמת, כי אני חושבת שהיא גם קורית כנראה להרבה נשים, בדרכים כאלה ואחרות. דרך אגב, אמא סיפרה לי שהיא העירה למישהי שהיא צריכה לשים גרביים לתינוק זה הכי אמא בעולם. אבל כן, לגמרי. אבל אז אני רוצה להגיד על זה משהו. קודם כל, מאוד לגיטימי. אני חושבת שזה בסדר, שכשבא קול מבחוץ, רוב הפעמים, צריך להיות לנו סימן שאלה. למה הקול הזה הגיע אלינו? כאילו, שנייה סימן שאלה כזה, למה זה נאמר לי, למה זה לא נאמר לי? כאילו, כזה. מצד שני, לא תמיד. יש פעמים שאפשר לדחוק בזה, כי זה חיצוני. אז את מבינה, הסינון הוא... אז אני רוצה להגיד, מתי... רגע, אבל אני, כאילו זה קצת, זה קופץ רגע, כי זה לא נכון, צריך לדבר על זה רגע בתהליך, אוקיי? כשאני מרגישה איזושהי, אני החלטתי שזו ההחלטה שלי, הייתי מחוברת לעצמי ולאינטואיציה שלי, אוקיי? מישהו יבוא מבחוץ ויגיד לי, שימי לו גרביים. למה את לא שמה לו גרביים? מה הדבר שיכול לקרות לי? אני כאילו מתערערת, נכון, וזה בסדר להתערער לשנייה, ואז אני רגע חוזרת פנימה, ואומרת, שנייה, אני יודעת למה החלטתי את ההחלטה הזאת. אני יודעת שהילד שלי הגרביים מציקות לו, אלה גרביים לא נוחות. היום מספיק חם. היום חם, כן. אני רוצה שהוא ירגיש, שהוא יחוש יותר. כל הסיבות האלה, כנראה, מספיק טובות עבורי. אני נועה. כן, עבורי, ואחר כך זה עבור הילד, כי הילד תמיד הוא שיקוף, ככה אני רואה את זה, כאילו. ואני אומרת, הוא, את הביטחון שאני מרגישה כרגע בסיטואציה הזאת, אני משדרת לילד שלי. יואו, איזה כיף יהיה לילדים שלך, את לא מבינה. כי הם יהיו, מה זה, אין, כבר אמא לא תהיה פסיכופתית, אל תיגעו לי בדברים כמו שהיית בילדות. כבר, שמח, בגדל. אבל אני כן רוצה להגיד משהו על הקול הבחוץ הזה, כי אני חושבת את אמרת משהו יפה, את אמרת כאילו, היא מרגישה את האשמה. כאילו, המישהי הזאת באה אליה מבחוץ, ואז היא מרגישה איזושהי אשמה. אני רוצה לומר, לא לפחד מזה. כאילו, עד שאנחנו נגיע למקום שבו אנחנו מספיק בטוחות בעצמנו, יהיה דרך שאנחנו נרגיש בה... יש דרך, כן, ודברים יבואו מבחוץ, בדיוק, ואת כזה, שיט, למה לא עשיתי את זה? ואולי כן, ואז אני אשים את הגרביים, ואני אגיד כזה, אוקיי, לא, אני מורידה את הגרביים, זאת הייתה ההחלטה שלי. וזה בסדר לנוע בתוך הדבר הזה, צריך מרחב כדי לעבור תהליך, ואז בסוף הדרך, ושוב, אני לא יודעת אם יש סוף ממש לכל הדרך, אבל רגע באיזה מקום יותר בטוח שאני נמצאת בו, מול עצמי, גם אני אהיה קצת יותר בטוחה מול הילדים שלי. כן. ואני רוצה להגיד רגע, אני חוזרת רגע לפחד, כי פחד זה מה שהתחלת, ואני רוצה להגיד, לחבר את זה לבארי, וגם להסביר משהו על זה. אוקיי, רציתי לעשות את זה מקודם. פחד הוא חשוב, אמרתי, מכל מיני סיבות, הוא מגדיל אותנו. ככה אני רואה את זה. עוד מעט אולי תגידי את איך את... אני אבין. כן, אבל לא, אבל אולי גם איך את, כאילו, האם את מבינה למה פחד הוא... בגלל זה את פה. אוקיי, אז אנחנו נעשה על זה עוד איזה טייק, אבל כאילו, אני כן רוצה להגיד שנייה, שמה בסוף בארי אומרת לאמא שלה? היא אומרת, אמא, אני מפחדת, אוקיי? וכשאמא שלה שואלת אותה, ממה את מפחדת? אז המטרה שלה היא רגע לקבל בהירות, אוקיי? כאילו, שנייה רגע, מה מפחיד אותך באותו רגע? באת והעלית איזשהו רגש, מה יושב מתחתיו? ואז בארי, כמו ילדה, אומרת כל מיני דברים שהיא מפחדת מהם, שהם... מפלצות, ברקים, רעמים. ובאמת גם, הפחד הזה הוא פחד מאוד ילדי, ואני רוצה להגיד, דיברת על חיות, כאילו, לא יודעת, נשמע לי סופר ילדי, רגע, תני לזה להיות, זה בסדר, כאילו, אני רגע מפחדת מחיה, ובתוך זה אולי יש לי כל מיני מחשבות על זה שחיות יכולות לפגוע בי, חיות, לא משנה, אבל זה קיים. ומה שאמא עושה באותו רגע, זה לא פותרת לה את זה, במובן שלי, לא אומרת לה, לא, אל תפחדי. את יודעת, יש לנו מישהו במשפחה הרחוקה, שבא ואמר לי, אחד האבות, אמר לי, וואו, זה מדהים, כל פעם שהילדים אומרים לי במלחמה, אני מפחד, אני אומר להם, ממה יש לך לפחד? זה לא מפחיד. וכשהוא קרא את הספר, אז הוא אמר, וואו, יש לי כלי חדש, למה להגיד לילד שלי רגע, באותו רגע. בעצם כשאנחנו אומרים לילד שלנו, אל תפחד, שימי לב, זה אותו שיח מול עצמך. כן. את אומרת לעצמך, אל תפחדי. אל תפחדי. את מפחדת מזה שאת רוצה לעשות סדנה חדשה לאמהות, אל תפחדי. אבל זה לא הגיוני, נכון, גם לא היית כנראה אומרת את זה, כנראה היום את מספיק מפותחת כדי לא להגיד את זה לילדים שלך. ומה שאמא של בארי עושה, זה אומרת לה, אני איתך ביחד. כלומר, היא אמרה, גם אני לפעמים מפחדת, אוקיי? נכון. ובואי נפחד ביחד. בואי נרגיש ביחד, בואי ניתן מרחב לרגשות שלך. שמותר לפחד בו, כאילו
ומה אני באה ומציעה לך ולעוד מלא נשים? להגיד, בואי נפחד ביחד, לעצמך. בואי נפחד ביחד. אני רגע מפחדת שאולי עשיתי משהו לא נכון מול הילד שלי. הזקתי לו באיזשהו אופן. אז לא אני, את יודעת, אפשר למצוא מלא דוגמאות, לא בא לי להקטין את זה ולצמצם את זה. כל אחת תיקח את זה לאן שהיא לוקחת, אבל עשיתי משהו שהוא היה לא בסדר לילד שלי. אני מפחדת באותו רגע ממיליון דברים. אז אחד, אפשר להגיד לעצמנו את ה-worst case scenario, כדי שזה יעזור לנו להוריד את זה. אבל הדבר השני זה רגע, זה בסדר שאני מפחדת בתוך זה. הוא הדבר, או היא, הדבר הכי יקר לי בעולם, וזה באמת מפחיד לעשות טעויות בתוך זה. נכון. ומצד שני, הדבר שיעזור לי אולי לשחרר קצת מהפחד, זה גם לתת לו מרחב, ולהגיד לעצמי, זה ממש בסדר, שאני מפחדת עכשיו, ולחבק את זה בדיוק כמו שהייתי רוצה לחבק את הילד שלי, כשהוא מפחד. הילד החיצוני שלי, לא הפנימי. אבל את יודעת, זה ממש מחזיר אותי לאחד מהדברים שדיברנו עליהם בעבר. אני לא יודעת אם אני רוצה להיכנס לזה לעומק, אבל יש איזה פחד שלי בראש, שאם אני אפחד, אז אני מה זה אפחד? זה כמו כאילו, אם אני אהיה עצובה, אז אני מה זה אהיה עצובה? אני לא יוצא דיכאון חודשים, אני לא יוצא מהמיטה. אז כאילו, אם אני ארשה לעצמי לפחד, אז אני ממש אפחד, ואני לא אצליח להזיז את עצמי. אז כאילו זה הפחד מהפחד. הבנת? כן, ברור. אז כאילו איך אני אדע שאני לא אדרדר? איך אני אדע שזה לא ישתק אותי? איך אני אדע שזה לא, כאילו, את מבינה? יפה. אני רוצה לענות לך על זה, ואני אגיד לך משהו כאילו, הוא של שתינו. כן. כשמיכל נפטרה, אז אחד הדברים שאני זוכרת שאמרתי בטיפול, זה שאם אני אבכה, כאילו, אם אני אאפשר, בדיוק, אם אני עצובה, אם אני אאפשר לעצמי, להרגיש בכל התאים בגוף שלי, את זה שמיכל אחותי כבר לא בין החיים. אני אאבד את עצמי. בעצם זה הרגיש לי, בדיוק כמו שאמרת קודם, תחושה של מוות. כן. אם אני אבכה, אני אבכה מדי, אני אדרדר. עד שאני אמות. עד שאני אמות כנראה, כן. זה מרגיש כמו מוות, דרך אגב, אני ממש מסכימה עם זה, אני ממש חושבת שזה מרגיש ככה. כאילו, זו תחושה אני לא חושבת שאת היחידה שמרגישה אותה, אני חושבת שזה רווח. ואני רוצה להגיד לך, אני רוצה לספר לך מה קרה לי, כשהרגשתי את זה, ואז מה קרה לי כשאפשרתי לעצמי. בעצם פחדתי מלהרגיש, פחדתי מלאפשר לעצמי להיות במקום הזה, ומה שעשיתי היה להדחיק. ואז הייתי הולכת, זוכרת, אז עבדתי בגוגל, והייתי הולכת לעבודה, ויושבת בפגישות גוגל כאלה, ופתאום היה תוקף אותי. התקף חרדה? אז אני רגע אגיד שזה היה ממש התקפי פוסט-טראומה כאלה, שכאילו, פתאום הייתי מדמיינת את הלוויה. ככה זה היה, ממש ככה זה היה. אני לא יודעת כמה את זוכרת את זה, אבל ככה זה היה. והייתי, כאילו, זה היה סוחף את כל הגוף שלי, סוחף אותי, את כל הגוף שלי, את כל פשוט מנתק אותי. לא הייתי יכולה להישאר בסיטואציה. והייתי יוצאת הרבה פעמים מהפגישות, הייתי כאילו הולכת רגע כזה להתפנות, אבל כאילו פשוט יוצאת החוצה, והרבה פעמים הייתי הולכת לחדר אחר ומתיישבת על הרצפה, ורגע נושמת בתוך זה. ולא הייתי יודעת מה לעשות, זה היה תוקף אותי. הייתי יכולה לצאת מהבית, יום רגיל, יום עבודה, התארגנתי, יצאתי לעבודה, אני יוצאת בדרך מהבית, אני לא אשכח את זה, זה רגעים שזכורים לי. הייתי יוצאת מהבית לעבודה, לאוטו, בדרך לאוטו, בום. ואני, כמו שאת שומעת, כאילו, את הנשימות שלי, ככה. זה היה תופס את כל הגוף שלי, לא הייתי מצליחה להשתחרר, כאילו, מהתחושה. והלכתי עם זה לפסיכולוגית, והייתי אומרת, תשמעי, אני לא יודעת מה לעשות. ואמרה לי, היא דיברה איתי על הפוסט-טראומה, על מה קורה כאילו בפוסט-טראומה, ויש כל כך הרבה אנשים שחווים את זה בגלל כל כך הרבה אופציות, או בגלל כל כך הרבה, לא, גם בגלל כל כך הרבה דברים, אוקיי? כאילו, כל כך הרבה דברים שקורים. פוסט-טראומה זה דבר שיכול הכי כאילו בקטנה, אנחנו לא כאילו רק לאבד אחות, כמו שקרה לנו. כן, נכון. זה יכול לקרות באמת מהכל, אבל אני רגע כאילו שנייה רוצה להגיד שמה שהפסיכולוגית בעצם הציעה לי, זה ברגעים האלה לעשות איזה רגע, כאילו שנייה אני רגע אומרת מה היה הכלי, אבל אחר כך נדבר על הפחד ועל המקום שלו, אבל היא אמרה לי, תשמעי, יש לך רגשות שאת לא נותנת להם מקום. ואולי ברגע הזה שזה קורה, אז שווה להגיד כאילו, רגע לדבר עם מיכל, באותו רגע. זה מה שהייתי עושה. זה היה קורה לי, ואז הייתי אומרת, מיכל, אני מתגעגעת אלייך. כאילו, זה למה זה קורה לי. יש לי רגשות לא מעובדים סביב זה. והדבר הזה, בעצם היכולת להגיד באותו רגע את הדבר הזה, אפשר לי להרגיש. וזה לקח אותי למחוזות שקרסתי בתוך האובדן הזה עד הסוף.
כאילו, נתתי לעצמי להרגיש את הכאב הזה של התהום הזאת שאני מרגישה, בגעגוע ובחוסר ובהבנה שרגע, אחותי היא לא כאן. כאילו, היא איתי, אבל היא לא כאן. ואני רוצה לקחת אותנו רגע מהעצב הזה החוצה ולהגיד שדווקא בזכות זה, שהייתי במקום הנורא מפחיד הזה, והמאוד עצוב הזה, עצוב, עצב כן, גדול, מפחיד, תהומי, כמעט בא לי להגיד שחור, אוקיי? אינסופי כזה. רק בזכות זה, המרחב שנפער בחיים שלי, לכוחות שלי, ליכולות שלי, למי אני, לביטחון שיש בי, לזה שיש לי את עצמי. רק שם הוא נפתח. הרי מה את אומרת לי? את אומרת לי, נועה, תקשיבי, יש אזור בי שאני מפחדת ממנו. לא נוגעת בו, מפחדת ממנו. ואז מה אני אומרת לך בחזרה? אני אומרת לך, תקשיבי, זה אזור שבגלל שאת לא נוגעת בו, את לא מגלה את כל מה שיש בך. את כל העוצמות שתגלי רק אם תפלי למטה. תני לזה להיות. כאילו בעצם, איך אני אגלה שאני יכולה לטפס על ההר אם אני לא עולה על ההר? אבל מה זה לעלות על ההר פה? זה לתת לפחד להיות. זה לפחד, זה לכאוב את הכאב הזה. זה להרגיש רגע מה יקרה אם לא יבוא אף אחד לסדנה שלי. תני לזה להיות, לא להדחיק את זה. כן. אם כל דבר שעשית בחיים שלך, אני נוצאת על זה עוד דאבל קליק, כל דבר שעשית בחיים שלך, היום את יודעת להגיד, בונה, איזה מדהימה אני. כאילו, נכון? איך, ולא, סליחה, בא לי להגיד, לא בזכות ההישג עצמו, אלא כי עברתי את הדרך המפחידה הזאת. נכון, נגעתי בפחד הזה, ואז בכל זאת עשיתי. כאילו. ועשיתי. כאילו בעצם גיליתי מרחב בתוכי. את אומרת, אני באה להגיד לך, כל מקום כזה שהיה בחיים שלך, בזכותו הרגשת את העוצמה שלך. אם תתני מקום לפחדים ולמקומות האלה, תרגיש את העוצמה שלך. ובואי נחזור לאמהות, אוקיי? כן. כאילו, כשאני מאפשרת לעצמי להרגיש גם את החשש הזה, גם את זה שהחלטתי לשלוח את הילד שלי לגן, אבל אני ממש מפחדת. אמא, מקליטים בתיק, וגומר את הגננת. את כאילו, דרך אגב, אני לא בטוחה כאילו זה נראה לי אחד הפחדים, לא סתם העליתי אותו, שהכי מפחידים אותי, כפחד עתידי. לשלוח כן, כאילו, לגן. יש משהו בזה שהילד לידי, שאני יודעת... שאת חושבת שאת שולטת. לא ידעתי, כן, אבל לא בא לי להגיד רק שליטה, אלא אני שולטת בנרטיב, כאילו, אוקיי? לא בשליטה עליו, אלא בשליטה במה הוא מקבל בחיים, למה הוא נחשף, ויש משהו בלשלוח אותו לגן שנורא מפחיד, יש הרבה חוסר ידיעה בתוך זה. ואני חושבת שדווקא לתת למקום הזה, להגיד, אני ממש מפחדת. זה מפחיד אותי, אני מחבקת אותו, אני שולחת אותו לגן, ואני ממש מפחדת, אוקיי? זה עוצמתי. בתוך הפחד הזה של למה אני מפחדת לשלוח אותו לגן? כי אני מפחדת מלאבד שליטה, כי אני מפחדת מהנרטיב, כי אני מפחדת ממה הוא יחשף. אני גם מגלה עוצמות בתוכי, אוקיי? של בונה, איזה אימא מטורפת אני, כאילו, וואו, אני אימא, וואו. אני כאילו יוצאת לעבודה, או ל-whatever מעניין אותי לעשות באותו יום, ואני שולחת את הילד שלי לגן, אני נותנת לו מרחב. ואז מה אני מגלה? את העוצמות בילד שלי. איזה מטורף זה שאת אומרת את זה, כי אף פעם גם לא חשבתי על זה מתוך מקום כזה, בטח כשאנחנו לא... הרשת מוצפת, אני לא יודעת אם את נחשפת כל כך לתכנים כאלה, אבל אני נחשפת המון, כי זה התוכן, עולם התוכן שלי זה אימהות, למאמי שיימינג. מאמי שיימינג על זה שאת, למה את שולחת את הילד שלך לגן מוקדם, ואני יכולה להגיד לך, נועה, שאני לא רואה את עצמי נמצאת עם הילדים 3 שנים בבית, אני באמת, 3 שעות, זה גדול עליי. סתם, לא, היום הרבה יותר קל לי וזה, אבל כאימא לניובורן, לי באופן אישי, כנראה יש לי היה לי איזושהי חוויה מאוד מאוד קשה מול זה, ושלחתי את הילדים שלי יחסית מוקדם, 10 חודשים, 7 חודשים, כשאני רואה היום נשים שאתם לא מבינות מה קורה בתינוקיות, זה זבל של מקום, ואז כן. האמא הזאת יושבת בבית ואומרת, אומייגאד, מה אני עושה? איזה אמא רעה, איזה מגעילה, כאילו למה אני שולחת? עכשיו יכול להיות שהיא באיזה הישרדות כלכלית בכלל, והיא חייבת לעשות את הפעולה הזאת, אבל היא מפחדת, או שזה קשה לה להיות בבית עם הילד, אבל היא מפחדת, ואז היא אומרת, כאילו, מה, הקול שלי, אני לא בסדר עם זה שאני שלחתי את הילד לגן? כן.
פתאום אף פעם לא חשבתי על גן כמשהו חיובי. תמיד אמרתי, אוקיי, זה איזושהי מסגרת שצריכה לשמור על הילדים שלנו, כי יש לנו חיים. אבל פתאום כשאת נותנת לי את הנקודת מבט הזאת של, סליחה, זה גם נתן מרחב, ותכלס אליעד או תמר, שניהם, התמודדו עם מלא דברים בגן, וגם חברים, וגם דברים טובים, וגם פחות טובים, ופתאום זה נותן לי גם איזושהי הקלה כזאת של, וואי, אני לא אימא כזאת מסריחה, כנראה. נכון. כי שלחתי את הילדים שלי מוקדם לגן, וגם כאילו, להיות גאה בזה שהרגשתי שזה היה הרגע הנכון לשלוח. אני חושבת שאם הם היו איתי עוד רגע בבית, כנראה שאני לא הייתי שורדת כאן ומנהלת איתכם פודקאסט, כי באמת, אני הייתי במצב נפשי לא פשוט. ויש המון נשים שהן במצב נפשי לא פשוט. עכשיו ראיתי עוד משהו, שהם מדברים על זה שלמה אמהות שמות הילד בתינוקייה בבית חולים. כאילו, יצא ממך, ואז כאילו, למה... זה מגיע משם כבר לשם. ברמה כזאת, זה כבר לא בגיל... שצריך לסגור את התינוקיות, וכאילו, באמת, אני אומרת לך, ואחת יושבת שם, כאילו, בפודקאסט, ואז היא אומרת, אני חייבת להתקלח, ואין לי עזרה, וכאילו, אני רוצה, ואני ניתוח קיסרי, ואני רוצה רק, כאילו, רגע, מותר לי, והיא יושבת מולה, לא רעה, כן, כאילו, היא, שוב, תפיסתה, ואומרת לה, לא, פשוט לא, כאילו, הילד צריך להיות אלייך צמוד 24/7 ברגע שהוא יוצא. כן. והתגובות והריבים זה כאילו, את טובה, את פחות טובה, את יותר טובה, את כן טובה. והמאמי שיימינג הזה, הוא לכל כיוון, הוא כל הזמן. וכל אחת מהן, אני אומרת את זה, כי אני הייתי גם כאן, ועכשיו אני מרגישה קצת יותר שם, שתינו מפחדות. אני פחדתי אז מזה שכנראה אני חוסמת לילד שלי את החיים, סליחה, שאני סוגרת לעצמי את החיים ולא יהיה לי חיים, ועכשיו אני מרגישה שאולי אני חוסמת לו את החיים. אז מה לבחור? כאילו, you cannot win. לא פה ולא פה. בחיים אני לא אנצח. בחיים אני לא אנצח, כי תמיד אני איכשהו מפסידה משהו. וואי, כאילו, אמר דברים ממש יפים, ובאי להגיד לך רגע ככה. אין, בכל הדברים שתיארת, כאילו אין מרחב. שימי לב, את כזה אומרת... או שאת פה ואת גרועה, או שאת פה ואת גרועה. כן, את גרועה פה ואת גרועה פה, וכאילו, שום החלטה היא לא החלטה טובה. אני אתחיל מזה שאין אמת אחת. יש מישהי שתגיד לי, בבטן שלי, באינטואיציה שלי... חזרנו לזה. אוקיי? שזה קול. כן, יכול להיות שהיא תגיד, אני מתאים לי להיות 3 שנים עם הילדים שלי בבית. אני השקעתי את כל החיים שלי, וואלה, אני אגיד לך את האמת, לא בטוח שזה לא תהיה אני. כאילו, כל החיים שלי הייתי בהייטק. חכי, תקראי שערות. בסדר, אני לא יודעת, אני עדיין לא שם. כאילו, כן, זה נכון, כאילו, אני אומרת, לא, אבל אני כן רוצה להגיד לך על זה משהו דווקא. אני שנים הייתי בהייטק, ואני מחכה ליום שבו יהיו לי ילדים בציפייה גדולה, ויכול להיות שזה ייתן לי 1.5 שנה איתם. אוקיי? אני אגיד לעצמי, בא לי להיות בבית, זה סתם אנחנו מדברות רגע על הדבר הספציפי הזה, זה יכול להיות עוד מיליון דברים, אבל כאילו, אני רוצה עכשיו 1.5 שנה בבית להישאר עם הילדים שלי, כאילו, בכזה, לגדל אותם. כל אחד 1.5 שנה מרגע היוולדו. ויכול להיות שמישהי אחרת אומרת, אני בת 22, או בת כמה היית? 23, והבאתי ילד, וזה מפחיד אותי, כי זה פתאום משתלט על כל החיים שלי, ואני לא בטוחה מה הדבר, כאילו, אני לא בטוחה שזה... לא עשיתי עדיין פאקינג כלום. כן, ולא בא לי להיות עכשיו רגע סגורה בבית, ואני רוצה לשלוח את הילד שלי. אני רוצה להגיד לך משהו, קודם כל, אני ממש גאה בך, על זה שעשית את זה עוד אז, כי אני חושבת אני לא יודעת אם אז נחשפת לתכנים האלה, אבל אוקיי, אז אני חושבת שלהגיד לאימהות, וזה בדיוק, זה הסוד בדבר המדהים הזה שאת עושה, שלהגיד לאימהות שהן לא בסדר, בכלל לנשים, אוקיי? תמיד אומרים לנו שאנחנו לא בסדר על כל מיני דברים, אבל תהי רזה, תהי שמנה, אל תהי יותר מדי רזה, אל תהי יותר מדי שמנה, אל תהי יותר מדי, למה את כן מתאפרת, הזרקת, למה את מזריקה, למה את, כאילו תעשי, למה את לא עושה, אבל למה את יושבת, את צריכה לנוח, את צריכה לא לעשות, אבל תעשי יותר מדי. לא, אני בכוונה מרחיבה את זה, כי שימי לב, זה כאילו, ובתוך זה יש את החלק האימהי, שזה בטח ובטח מקום שיש קלי להרגיש עליו אשמה. כן. וכאילו, רגע, אני רוצה להגיד לך שכאילו הדבר הזה שאת אומרת של כן תשאירי את הילד בתינוקיה, אל תשאירי את הילד בתינוקיה, לכי, שימי אותו בגן, אל תשימי אותו בגן. הדברים האלה, זה כאילו, מי יודע מה האמת? מה זה, בכלל, האם יש אמת אחת? כן, אסור לשים בתינוקיה? כן, כולם שמות בתינוקיה? גם אני אומרת לעצמי, כשם שפניהם שונות, דעותיהם שונות, וזה ממש בסדר. משמעית, והיכולת, כאילו, אני מאוד מתלבטת אם להזכיר פמיניזם כן או לא, כי יש משהו במה שפמיניזם עשה, שכאילו, כולן צריכות לעבוד, להגשים את עצמם, להיות, ממש לא. כן. פמיניזם זה בדיוק המקום של לבחור מה נכון לי. ואם זה להיות עקרת בית, כי בא לי לגדל את הילדים שלי ולהיות בבית ולהתרכז רק בלפתח את הבית שלי, נכון. זה מה שאני אעשה. נכון. אם יש לי את היכולת הכלכלית הזאת, זה מה שאני אעשה, ואני אהיה גאה בזה. ואף אחת מבחוץ, או אחד, אבל אחת מבחוץ, לא יגידו אחרת. נכון. לא יהיה שיימינג על הדבר הזה, זה בדיוק המקום של כל אחת והכל שלה. אז אני כן רוצה להגיד משהו על לשלוח את הילד לגן, כי שימי לב,
את יכולה להסתכל על זה בתור, אם אני שולחת ילד לגן, אני, כמו שאמרת, אמא רעה, אוי ובוי, איך אני לא מגדלת אותו, ואת יכולה להסתכל על זה בתור, אני אמא מאפשרת, נותנת מרחב, אני גדולה מספיק פנימית, כדי לאפשר לילד שלי ללכת רחוק ממני, ואני עדיין סומכת עליי ועליו, ואני נותנת לילד שלי מקום לגדול, אוקיי? איך הוא יגדל? אבל אז הנה, ואז תראי זה קול, הוא ישר צץ הקול הזה. כן, כן. שהוא נשמע ברשת. ילד לא צריך מרחב בגילאים האלה, הוא צריך את אימא שלו, הוא צריך להיות צמוד אלייך, כן. ואז כאילו זה קול שהוא, יש מחקרים שמראים, ופתאום המחקרים והמאמרים וזה, ואז את כמו שבלול, את נכנסת לבפנים ואת אומרת, אין, אני גרועה. טעיתי, אני גרועה. כן. אני רוצה להגיד משהו, קודם כל, על כל מחקר יש מחקר נגדי, רק תדעי, ושכולן ידעו, אבל אני כן רוצה להגיד, זה נקודה ממש טובה. את כאילו אומרת, בסוף כל אחד, כאילו ברגע שאני שומעת את הלגדול הזה, אז כאילו אני שומעת... כל מציק כזה שרוצה להגיד לי, את מחרטטת את עצמך, כן. כן, ילד צריך את אמא שלו, את סתם עובדת על עצמך. אז אני אענה על זה, אבל אני לא רוצה דווקא להתמקד בזה. אני כן אגיד שילד צריך את אמא שלו, אבל לא תמיד באותה מידה, והוא צריך להצטרך את אמא שלו. זאת אומרת, יש גם רגע מקום לתת לילד לבחור מתי הוא צריך את אמא שלו, אולי שנייה. כן. שוב, לא מדברת לך על גיל ינקות, תינוקות, זה. יצא עכשיו. מדברת איתך על כאילו גיל 2, 3, ילד מתחיל ללכת, למה הוא הולך? הוא בודק רגע, שימי לב שבהתחלה ילדים הולכים עד איפה שהם רואים אותך. כאילו ברגע שנעלמת מהראייה שלהם, הם לא בטוחים שהם כאילו רגע רוצים לצאת החוצה מהבית, נכון? הם כאילו, יש גם כאלה שעושים מרתונים, אבל בעיקר, בסוף, שוב, אני לא פסיכולוגית ילדים, וכן, כאילו, אני לא רוצה לדבר על זה מהמקום המקצועי דווקא, אבל אני כן אגיד שכאילו, בסוף ילדים הם מתפתחים, וההתפתחות שלהם היא גם ללכת רחוק ממך. אבל את יודעת, את לא פסיכולוגית ילדים, אבל את כאילו קצת מדברת מתוך המקום הטיפולי למבוגרים, ואז אני אומרת, בסוף, את אמרת את זה גם בהתחלה, ילד הוא קצת שיקוף של אמא שלו. נכון. אני הייתי מאוד בטוחה בלשלוח את הילדים לגן, דרך אגב, אני גם עד היום, אני לא מרגישה רע עם זה ששלחתי אותם בגילאים האלה. לא מרגישה רע, יכול להיות שאתה בא בתור, אני אהיה איתו יותר, כי אני במקום אחר, כן. במקום אחר נפשית. כן. אבל אני לא מרגישה רע בכלל, ובגלל זה אני אומרת, אף פעם לא הרגשתי שלילדים שלי לא טוב, כאילו, במסגרות. וכשהרגשתי שלא טוב, הוא תוך רגע לא היה שם. כן. זאת אומרת לא היה לי איזה מצפון סביב זה, ואני חושבת שגם הילדים שלי לא יגדלו עם איזה תודעה של יואו, אמא שלחה אותנו מוקדם. אבל, אם אני אשלח, כאילו, זה בדיוק הקטע, המהות של מה שאנחנו מדברות גם מהגרביים. המהות היא, תהי בשלום עם ההחלטה. בול. זה לא קשור למה החלטת. החלטת לשלוח, החלטת לא, שמת גרביים, לא שמת גרביים. רק תהי בשלום עם ההחלטה. אבל איך תהי בשלום? זה הנקודה. איך תהי בשלום? זה מה שאנחנו נעשה פה. שאת... לא, ברור, זה מה שאת תעשי, אבל התהליך להגיע למקום שבו אני בשלום, הוא נובע מכך שאני מקשיבה לקול הפנימי שלי, בטוחה בעצמי ובאלוהים מספיק, ואני יודעת שאני יכולה לסמוך על עצמי ועל הקדוש ברוך הוא, ועל אלוהים. כאילו זה עניין של כל אחד ואיפה שהאמונה שלו, אבל כן, אני יכולה לסמוך על עצמי ולהחלטה שלי, אוקיי? וזו נקודה טובה מה שאת אומרת על הילד הפנימי. אם אני נותנת מרחב לעצמי, לקבל החלטות שהן ההחלטות שלי, גם אם הן לא ההחלטה שהחברה הכי טובה שלי תקבל, אוקיי? ויש לי מרחב לזה, אני מחזיקה את עצמי בתוך זה, אני גם מצליח להחזיק את הילד שלי בתוך זה. כן. הביטחון כשאני ארגיש שהדבר הכי טוב לילד שלי, באמת באמת זה לשלוח אותו לגן, ואני אשלח אותו לגן, גם הוא ירגיש את זה, אוקיי? כי זה בסוף בדיוק כמו שאת אומרת, אני מדברת לעצמי ככה, וככה אני מדברת גם לילד שלי. נכון. אני משרה עליו את הביטחון שאני משרה על עצמי. נכון. אוקיי? נכון. וזה, אני כאילו רוצה להגיד גם שזה צריך להיות כאילו באיזשהו איזון, כי גם לשלוח ילד לגן ולבית ספר זה דבר מאוד מפחיד. כאילו, אני פחדתי, רעדתי, כן. וזה בסדר גם להגיד, אתה צודק, זה מפחיד. לא, לגמרי. זה כאילו מפחיד להתחיל גן חדש, בית ספר חדש, כאילו. זה מפחיד. שאנחנו עוברים דירה, אימא'לה, אני אומרת לילדים, זה, אני מספרת להם סיפור כזה שמשפחה עוברת דירה וזה קשה להם, אז אליעד אומר לי, מה מפחיד בזה? אני אומרת לו, אליעד, לי זה מפחיד, והוא כנראה, הוא עדיין לא קולט את זה, אבל אני יודעת שיכול להיות שזה יפגוש אותו, גם בגלל שזה מפחיד מאוד אותי, כן. אז אני מניחה שאני אפגוש את זה אצל הילדים. אולי אחרי. כן, אולי אחרי שנעבור, אבל אני ממש כאילו, אני אומרת לו, אני כן. מפחדת, אני מודה בפניו שאני מפחדת. מדהים. תקשיב, זה רחוק מסבא וסבתא, וזה מפחיד אותי. מדהים. מה, זה אנשים חדשים. רגע, שימי לב, את מפחדת מהמקום הילדי שלך. נכון. שימי לב לזה. חד משמעית. ואני רוצה לומר לך רגע, קודם כל אליעד הולך עם אמא ואבא שלו למקום החדש, את לא. אוקיי? כן, אז בואי נתחיל מזה. ושתיים, אני רוצה להגיד, לילד קשה לפעמים לדמיין עתיד. נכון. את מדמיינת עתיד, ולצערך גם מדמיינת את כל הפחדים בתוך העתיד, ותודה לאל, אליעד לא.
יכול להיות שהוא יכול לדמיין מפלצות מתחת למיטה, הוא יכול לדמיין כל מיני דברים כאלה, אבל הוא לא מפחד, הוא לא מדמיין עתיד מפחיד כרגע, כן. בשלב הזה, ותודה לאל על זה, ואולי זה דווקא כל שאת גם צריכה להקשיב לו, כאילו, מה מפחיד? גם הוא צריך, בדיוק, גם הוא צריך להקשיב לך, וגם לא מה מפחיד, כמו, זה שזה מפחיד זה בסדר, אבל יש גם הרבה התרגשות, כאילו, אני חושבת שליד מחזיק את ההתרגשות שאת לא מחזיקה. כן, הוא אומר, בית ספר חדש, וגן חדש, וכאילו, וגם בא לי להגיד לך שאולי זה שאת מחזיקה את הפחד, קצת מאפשר לו להחזיק את ההתרגשות, ואיזה יופי, איזה מזל. כאילו, נכון? תחשבי, אם את לא היית מפחד והיית מתנהלת בזה בצורה של כאילו, כן, זה מה שאנחנו עושים, ואנחנו הולכים על זה. אז אולי זה היה מתבטא... פתאום הוא היה כאילו, רגע, איך? אבל את מחזיקה רגע את הפחד בשביל כל המשפחה אולי שנייה, והוא כאילו מאפשר לעצמו להתרגש, ואיזה יופי. ואני רוצה להגיד, זה מתקשר בדיוק למה שאמרנו. כשאת מצליחה להחזיק גם את עצמך, כשאת מפחדת, שים לב מה את עושה פה. לא, גם איזה מדהים זה עכשיו שאני חושבת על זה, כי אנחנו דיברנו על זה שבאספקטים שונים אתה מרגיש אחרת. כאן אין לי בעיה ממש להודות שאני מפחדת, אין לי בעיה זה, וכאילו בעסק יש לי בעיה. מדהים. כאילו כאן אני לא רוצה להודות. כי פה הפחד הוא לא כי את לא ראויה, וזה למה אמרתי לך. לא, הוא ממש כאילו, אני מרגישה שזה הכי טבעי בעולם, אני ילדה של אמא ואבא, אני הכי קטנה, כאילו זה הגיוני שאני אפחד. זה מקום חדש. ופה את כאילו מרגישה, אני לא ראויה. אני אומרת, כאילו, זה לא בסדר שאני מפחד כאן, כאילו, אני צריכה להחזיק. אבל יש לי שאלה ממש חשובה שאני רוצה לשאול, שאני לא אשכח אותה. יאללה. קודם כל, יש פה מלא שאלות שענינו, כאילו, בלי זה. זה שתי שאלות חשובות, אז בואו ננסה, כי יש לנו 10 דקות. ננסה. קודם כל, למה כל כך הרבה נשים מתקשות לסמוך על עצמם? כאילו, מה בנו כחברה, כעולם, לא משנה מה, בעידן הזה, למה אנחנו לא סומכות על עצמנו? למה אנחנו מתרחקות מעצמנו ככל שהזמן עובר? אוקיי, את רוצה להגיד גם את השאלה השנייה? לא. אוקיי. אז אני אתחיל, סבבה. לא. יש לך 5 דקות. אני אוהבת שאת בטוחה בעצמך. לא, נעשה את זה בפחות. זה בדיוק מתקשר, כאילו, לדעתי, שוב, הכל לדעתי. זה בדיוק מתקשר למה שאמרתי לך קודם. כאילו, קודם כל נתחיל מזה, שההורים שלנו כנראה קצת גידלו אותנו, בחלק מהדברים הם הרבה ביטחון, אוקיי? כאילו, אני רגע מדברת על הכלל, טוב? בחלק מהדברים הם הרבה ביטחון, ובחלק מהדברים כנראה עם פחות ביטחון. ולמה? כי הם השליחו עלינו את הפחדים שלהם והמקומות שבהם הם לא סמכו על עצמם. כן. אז נתחיל מזה שאני אינהרנטית, כאילו, הגעתי לעולם, ובאפי גנטיקה שלי, אוקיי? במה שישב על הגנטיקה שלי, שזה מה שההורים שלי והסביבה שלי נתנה לי, אז אני כנראה, כאילו, I was lacking, כאילו, יש לי איזה חוסר, אוקיי? זו המילה שחיפשתי, איזה חוסר, כאילו, באמון בעצמי בכל מיני מקומות. כי לא ראיתי את זה מתקיים כל כך? כי אמרו לי... די, זה לא כואב, אל נפל, זה לא כואב לך. למה את בוכה? זה לא מפחיד, לא קרה כלום. או אפילו, כאילו, חסמו אותנו מלהרגיש הרבה פעמים רגשות שהרגשנו, ושוב, ההורים שלנו, אין על ההורים שלנו, לא רק על שלנו שהם מספר אחת, אבל בכללי. ההורים, כל הורים בסוף עושים את הבסט שלהם, וזה ממש, ככה העולם עובד, אוקיי? אחרת לא היינו צריכים להגיע לכאן לתקן שום דבר. לא סתם נולדנו למשפחה הזאת, ולא סתם, אוקיי? זה ככה האמונה שלי. אבל אני כן אגיד משהו רגע על הסביבה. בסביבה את גדלה, ואני מדבר רגע בתור נשים, טוב? בסביבה אנחנו גדלות, לצערי, אוקיי? ואנחנו ממש צריכות בתור אמהות חדשות, לשנות ולשפר את הדבר הזה. אנחנו גדלנו לסביבה, עם נשים אחרות, או בנות אחרות, תלוי בגילאים, כן? שהיא תחרות, אוקיי? אין שפע לכולם, מה שלא שלי יהיה שלך, מה שלא שלך יהיה שלי. ככה אנשים גדלו. הדבר הזה מייצר מצב שבו אני צריכה להצליח בתחרות, אוקיי? ובגלל שאני צריכה להצליח בתחרות, תחרות בעולם, אוקיי? אז אני לא יכולה להקשיב לעצמי. אני כל הזמן צריכה מבחוץ. הוא יודע מה יהיה הכי טוב לי, אוקיי? כן. ולכן, כי אם אני אקשיב לו, ראיתי אותו מצליח, או ראיתי אותה מצליחה. כן, אני הישגית מאוד, ואז אני כל הזמן צריכה להספיק משהו, אז כאילו בגלל זה אני בכלל לא... רגע, אני רוצה לדייק את זה יותר. אוקיי. בגלל שיש, ובאמת לא אמרתי את זה נראה לי טוב, אבל אני אגיד את זה אחרת. בגלל שיש תחרות בחוץ, העיניים שלי כל הזמן החוצה. אז את מבינה? אז אני כל הזמן מחפשת לראות, לה יש את זה. ואני מסתכלת עליה, אני לא מסתכלת פנימה. אבל מספיק שאמרת, העיניים החוצה, אני בכלל לא יכולה להיות פנימה, אז איך אני אסמוך על עצמי? בדיוק, העיניים שלי כל הזמן החוצה, אני רוצה את זה ואני רוצה את זה, אני רוצה את זה? סימן שאלה? יש סימן שאלה? אפשר סימן שאלה? לא, אי אפשר, כי יש לה את זה והיא מצליחה, אז אני רוצה ככה. איזה מטורף שאישה הישגית כמוך אומרת את זה, מלכת הטכניון והעבודות בגוגל ואלוהים ישמור. אבל אולי בגלל זה גם אני חושבת
אני יכולה לדבר את זה, כי עברתי את התהליך הזה. נכון. אני כן אגיד אבל על עצמי, שאני לא הייתי מסתכלת הרבה החוצה. הייתי מסתכלת החוצה, רציתי להצליח, הייתי הישגית, אבל הרבה פעמים... אני חושבת שאבא מסתכל החוצה בשבילך, נותן לך נכון. משימה ורוצה. נכון מאוד, קודם כל, כן. אבל אני כן אגיד שאני בסוף עשיתי הרבה פעמים בחירות שהן נגד הזרם. נכון. הרבה מאוד בחירות, כי הקשבתי, אפילו שלא ידעתי לקרוא לזה. נכון. הקשבתי לקול הפנימי שלי. נכון. כשזה הרגיש לי לא... כשכל החברות שלי היו יוצאות, והיה מחר, יום למחרת, מבחן בגרות, אני הייתי אומרת, אני לא יוצאת. וכולם אומרות לי, מה אף נחנוני, את זה, לא יודעת מה אומרים לי, והייתי אומרת, לא יקרה, אני לא יוצאת. עכשיו, להגיד לך שזה היה הכי מדויק, וזה, זה היה הכי מדויק לאז. וגם, לא יודעת אם ידעתי להגיד שזה האינטואיציה שלי, אבל שמרתי על עצמי במקום הזה. הרגשתי שזה המקום הנכון לי, ועשיתי את זה למרות שהיה לחץ חברתי. אז כאילו, רגע, אמרנו את זה ואמרנו את זה, ואז למה אנחנו לא סומכות על האינטואיציה שלנו? גם שימי לב ממה אנחנו ניזונות. כאילו, אני מדברת רגע על החיים הבוגרים. אמרנו את זה מקודם. כן תהי, אל תהי, תעשי, אל תעשי. הכל סובב סביב הפחד. את כל הזמן לא בסדר. מה שהקולות מבחוץ, כאילו, הם כל הזמן, אל תלבשי את זה, כן תלבשי את זה, זה יותר מדי צנוע, זה יותר מדי חשוף, אבל זה לא נראה טוב, למה את לובשת את הצבע הזה? הצבע הזה לא מתאים לך. למה את עושה ככה? אשכרה לא משנה מה תעשי, את כאילו נופלת בין הכיסאות של מישהו, של איזושהי חברה, של איזשהו תחום, כאילו, את כל הזמן באפור. את מתלבשת יותר מדי, את מתלבשת פחות מדי, את נראית ממש טוב, את נראית פחות טוב, למה את רזה מדי? כל הטקסט הזה שדיברנו קודם, זה בדיוק זה. אם אני לא ממש עם סנטר, you're getting lost, כאילו. כן, איפה? אין אותך. טוב, שאלה אחרונה, לא, היא כאילו אחרונה, ואז יש עוד אחת שהיא כאילו מסכמת, אז סתמי את הפה. בסדר. טוב, אז קודם כל, אם היית צריכה להסביר לילדה בת 6, מה זה אינטואיציה? איך היית מסבירה לה? במשפט. הכל, הייתי אומרת לה שזה הכל, זה התחושה בבטן והקול שלה. כאילו, לא אוקיי? ככה הייתי אומרת לה, זה התחושה שלך בבטן, את יודעת מה? מבדרת על הכל, כי ילדה בת 6 לא תבין את זה. כן. הייתי אומרת לה, זה התחושה שלך בבטן. מה נעים לך, או מה לא נעים לך? כן. אם זה לא נעים לי בבטן, אני לא עושה. וילדים יודעים להרגיש את זה יותר מאיתנו. טוב, חיים שלי. אימא'לה, אין עליך אותי. עכשיו, שאלה אחרונה, איפה שאנחנו מסכמות. אוקיי. אני אגיד שאני החכמתי בצורה מטורפת, וגם כאילו הבנתי על עצמי, אבל גם הבנתי מה אני עוד רוצה להוסיף לתוך הסדנאות, כאילו, ולא סתם הן מתעכבות, כי כאילו, אני צריכה להוסיף עוד, אני צריכה לחדד. יפה מאוד. מה היית רוצה, אם יש דבר אחד שנשים, או אישה ששמעה את הפודקאסט הזה, או את השיחה שלנו, דבר אחד שהיא תצא איתו, לחיים שלה. מה היית רוצה שהיא תיקח מהשיחה הזאת? וואו, אני אעשה את זה ממש כאילו נרו כזה, צר, כאילו רק משהו שהוא... משהו אחד. כאילו, אני אגיד רגע מה, הייתי אומרת, תשמחי על עצמך, אבל זה כזה, כאילו, נשמע... איך, בדיוק. אז אני, כדי לא להגיד, תשמחי על עצמך, אני אגיד, תשחררי, אוקיי? את הלחץ הזה. כאילו, אנחנו, כל מה שדיברנו עליו היום, שימי לב, הוא לחץ, הוא כוחות מלחיצים, לחוצים, את לוחצת רגשות, את מפחדת, את נכון. כאילו הרבה, על הקולות מבחוץ, על האנשים שיגידו, כל הלא האלה, כל הלא. אז הדבר שהייתי אומרת לך זה, איך תתחילי את התהליך? איך תתחילי, אוקיי? איך תתחילי את התהליך שבסופו תשמחי על עצמך ויהיה לך אינטואיציה חזקה, תשחררי את כל הלחץ, כל פעם שמגיעים קולות כאלה מבחוץ. מה זה אומר לשחרר? כי זה גם קצת מופשט, כאילו. אוקיי, אז כל פעם... כמו תשמחי על עצמך. בדיוק, אז אוקיי, אז אני אגיד את זה קצת אחרת. כאילו, כל פעם כשמגיע קול מבחוץ, הייתי כאילו עוצמת רגע בתוך זה, וכאילו, אולי אפילו שמה יד על הלב, שוב, תלוי איפה את ומה, אבל, וכזה אומרת לעצמי, יש לי מרחב. יש לי את עצמי. כאילו, תני מרחב. בסוף, מה זה לשחרר את הלחץ? זה מגיע קול, אבל יש לי מרחב, יש לי את עצמי. כן. גם אם, בעוד יומיים, אני אהיה בסדנה שלך, ואני אגלה שבכלל לא רציתי לשלוח לגן, ועכשיו אני רוצה להוציא אותו מהגן, זה יהיה ממש בסדר. כאילו. כי אני סולחת לעצמי. כן, יש לי שגם מרחב. הכל היה מדויק, והכל היה נכון, ואת לא... כן, אבל זה קשה לפעמים לאנשים להחזיק את הכל היה מדויק, כן. כי יש לי מרחב. תני לעצמך מרחב להיות. כן. תתני לעצמך מרחב להיות, גם כשהמרחב, גם כשהלהיות, יכול להיות שבעתיד תגידי, אוי, זה היה טעות. שום דבר לא טעות, אבל כאילו. כן, לא, אבל טעיתי, עשיתי לא נכון. הלכתי עם הקול של אמא שלי ולא עם הקול שלי. כן. הלכתי עם הקול של החברה שלי ולא עם הקול שלי, אוקיי? וזה ממש, תני לזה להיות, תגידי לעצמך, מה שאני לא אגלה, כי יום אחד אני אגלה לא משנה מה, אני אגלה דברים, נכון?
יש לי מרחב, תסלחי לעצמך. נכון. תהי בחמלה. חיים שלי. היה לי מדהים, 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 ואני אוהבת אותך הכי בעולם, ואני באמת מאחלת לכל מי שתשמע את זה, לקחת משהו למסע שלה, ולהתחיל להיות במסע הזה, של חיבור לקול הפנימי הזה, וחיבור לאינטואיציה, כי אני חושבת שזה משנה את החיים, ופתאום החיים הופכים להיות איזשהו משחק כזה, של זה הכל, זה לא הכל, כאילו, פתאום זה אפילו משחק מחשב כיפי, כאילו, פתאום זה לא, את זוכרת המשחק מחשב שהיינו מאפרות את הבובה? כן, מלבישות גם? מלבישות, מאפרות, וכזה במומו הפרה. כן. זה היה משחק מחשב כיפי, לא היה בו הישג, לא הגעת לכלום, פשוט נהניתי מהמשחק. נכון. לעומת, לא יודעת מה, הטרול הזה שקופץ, או סופר מריו שצריך להגיע למשהו ונפסל, זה משחק חיים הרבה יותר מעייף, וזה משחק חיים פשוט נשי, כיפי, באנרגיה כיפית ואינטואיטיבית כזאת, נכון. ואני מאחלת לכם להתחיל את המשחקים במומו הפרה, ולא סופר מריו. להיות בזה. אני אגיד משהו לסיכום, ואולי תסגרי את זה אחרי, אבל יש איזה סיבוב שאנחנו עושות, שימי לב, זה בדיוק הדבר הזה שאת הולכת לעבוד עליו עם נשים. אנחנו לפעמים עושות סיבוב, כדי לחפש תשובות, ואז איזה קטע אנחנו פתאום מגלות שההחלטה הזאת, או הבחירה שלי, בעצם תמיד הייתה שם. זה קטע, רק הייתי צריכה לתת לזה מקום. רק הייתי צריכה להסתכל. רק הייתי צריכה לאפשר לעצמי להיות. אז זה בדיוק הדבר הזה, זה כאילו, רגע, אני נחה בתוך המשחק, אני מאפרת הבובה, ואני נחה בתוך זה. וזה אולי הדבר הזה שניסיתי להגיד, כאילו, תני לעצמך מרחב, תנוחי בתוך זה. נכון. חיים שלי, אוהבת אותך הכי בעולם. גם אני. ותודה למי שהקשיבה, וניפגש בפרק הבא.